האדם הוא יצור חברתי. כמו שדג צריך מים, ואנחנו צריכים חמצן, אנחנו צריכים אנשים. אנשים בלי אנשים, אנשים בלי חברה, נובלים. המצב הזה של הבידוד חושף את החולשות והחוזקות של המערכת. אם אתם מרגישים עכשיו בימים האלה קושי, כנראה קושי שחיכה בפינה. עכשיו יש הזדמנות להתמודד איתו. נקלע זוג לדירה, לימים ארוכים. אנחנו ביחד, טוב לנו. אם היו סימני שאלה, הם התחדדו לפה, לטוב או לרע. אנשים קרובים מעוררים בנו עצבנות, אנשים קרובים מעוררים בנו כעס. פעם פסיכולוג ותיק שעברתי איתו אמר, אין בית שאין בו ביוב. אין אדם שאין לו תחושות קשות. אבל השאלה היא איך מרגישים אותם, אומרים, אוקיי, אני מרגיש תחושה קשה, זה לא נורא. בוא נראה איך אני יכול לידע להרגיש עוד תחושות. הרשתות החברתיות הן חשובות, הן אחלה. אני מתה על הפייסבוק. אבל הן מייצרות גם מצגי שם. כולם שם יפים יותר, מחוברים יותר, מצליחים יותר. בדרך כלל אנשים לא מעלים את הריבים שלהם, את הברוגזים שלהם. לא ראיתי הרבה זוגות שמצלמים את הרגע שמוציאים אחד לשני את העיניים או תולשים שערות, או אנשים שמצלמים את המינוס שלהם בבק ומסלמים בפייסבוק. ולכולנו יש את הצד שאנחנו שומרים לעצמנו. כל האנשים, גם אלה שנראים מושלמים, יש להם את הגזים שלהם במקומות אחרים. ולכן מאוד חשוב לא להסיק משם שכולם מחוברים ואנחנו בחוץ. מי שנראה בחוץ טוב, זה לא אומר שבפנים טוב לו. היכולת שלי לאהוב את עצמי ולהרגיש שאני שווה וקיימת כאינדיבידואלית, קשורה באופן בלתי נמנע בתחושה שאני אהובה ונמצאת בתוך קשרים. זה שני דברים שהם הולכים ביחד. אז ככל שיותר נהיה בקשרים שבהם אנחנו מרגישים שרואים אותנו ואהובים, נוכל באופן פרדוקסלי יותר להרגיש שאנחנו יכולים להיות לבד ועומדים בפני עצמנו. ככל שאני מרגישה אהובה, אני מפנימה את זה, ואז הווירוס הזה שנקרא אוהבים אותי ואני שווה, קיים בתוכי גם אם אני לא רואה את האנשים שיקרים לי תקופה מסוימת. אבל זה לא לעולם. עם הזמן, אם לא, אני לא אמצא בקשרים שיחזקו אותי ובהם אני ארגיש שאני קיימת, אני גם אפסיק להרגיש שאני שווה ובעלת ערך. ואם אנחנו מרגישים חסר, אני לבד, אני מרגישה לא אהובה, אני מנסה להרגיש את מי אני אוהבת, וליצור איתו קשר ולהגיד לו שאני אוהבת אותו. בדרך כלל, כשננסה לתת לאחרים את אותו דבר שאנחנו צריכים, באיזשהו אופן זה יגלגל אלינו את הדבר הזה חזרה, ומשהו בזרימה הבין אישית יביא לזה שכולנו נרגיש יותר ביחד, יותר אהובים, יותר שייכים. הבוקר כתבתי לבעלי, אנחנו עכשיו בשני בתים, בגלל כל מיני ענייני קורונה, בשני בתים נפרדים, אתה חסר לי. אנחנו כבר ביחד 30 שנה, לא יקרה כלום עוד כמה ימים. אין לנו חרדה, אבל לבטא את הרגשות, לתת להם מקום. למשל, מישהי שציפיתי ממנה שתתנהג באיזושהי צורה עכשיו ולא התנהגה ככה. אני יכולה להגיד לה, תשמעי, התאכזבתי קצת שלא התנהגת ככה, אבל אני גם מתגעגעת אלייך ואוהבת אותך. זה לא או-או. אז לסיכום, מה עושים עם בדידות? הדבר הכי חשוב זה קודם כל לקבל שזה קיים. הדבר שני, למצוא דרך לבטא את זה. לחלוק את התחושות שלנו, לא בתלונה, למה לא התייחסת אליי, אלא בשיתוף, קשה לי, אני מרגיש לבד, זה מזמין אנשים אחרים. לשתף בתחושות השליליות שלהם ולתת לנו תמיכה. הדבר הנוסף הוא לא לשקוע בזה. הרגשתי רע, לנסות להגיד אני מקבל את זה, ועכשיו אני מזיז את זה. אני יוצא לספורט, אני עושה משהו, אחרי זה אני אחזור לזה, הבדידות תחכה. אם ממש תהיה קשה, אני אוכל לחזור אליה. ליזום אינטראקציות, ליזום ביטוי של רגשות, גם שליליים וגם חיוביים. תיצרו קשר, תשאלו את השני מה קורה לו, תשאלו אותו מה הוא צריך, ואז תגלו. ששלומו לא מבריק כמו באינסטגרם. ולבטא את הרגשות, ככל שנבטא יותר רגשות, שליליים וחיוביים, כלפי עצמנו, כלפי אחרים, התחושה הזאת תלך ותתפוגג.